אבל השם טוב הקדוש שואל על הפסוק. מה הפירוש הפסוק? כאילו על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדונו יחיה האדם. מה הפירוש המילים האלה? מה הפירוש לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדונו יחיה האדם? תשמעו מילים, אבי. אומר בעל שם טוב הקדוש, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. כל מילה שלו זה גן עדן. אומר הבעל שם טוב, דע לך, יש פה שאלה גדולה. איך יכול להיות, רבותיי, שאדם אוכל לחם? אתם זוכרים את יום כיפור? עוד לפני שנינענו לולב, אנחנו היינו הלולב. איך היית נראה במוצאי כיפור? תהיה כוס מים, אני נופל, אחי, אני לא יכול. כוס מים אחת, חזר לך הצבע לפנים. קצת אוכל? איך היית נראה לפני זה? תגיד לי, איך זה יכול להיות? מה, קצת אוכל? טיפת לחם, זהו? איך זה יכול להיות? שלא בעל שם טוב, איך זה יכול להיות? הרי הגוף הוא גשמי, אוקיי. מי מחזיק את מי? הגוף את הנשמה או הנשמה את הגוף? הנשמה מחזיקה את הגוף. הוא שואל הבעל שם טוב, אם כן, מה שאיך שהגוף יחלש, בגלל שלא אכלת. הרי הגוף מקבל את כל כוחו מהנשמה. איך יכול להיות שמלחם נשמה ניזונת? מילים, שאלה, מילים כדרבנות, שאלה קשה מאוד. פצצה של שאלה. איך זה יכול להיות שאני אוכל לחם, אוכל עוגה, אוכל לפפון, אוכל עגבניה, אוכל תפוח, לא משנה מה שלא תאכל, בשר, דגים, גבינות, לא משנה. מרגיש טוב, זהו, אדם קצת לא אוכל, מרגיש חלש. מה זאת אומרת? מה? יש חיות באוכל גשמי להחזיק את הנשמה? על זה עונה הבעל שם טוב הקדוש את הפסוק הבא. כאילו, על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מצא פי אדונו יחיה האדם. ומה הפירוש? בכל דבר יש צירופים שבו נברא העולם. לאבן יש צירופים שלה. לברזל יש את הצירופים שלו. לתפוח את הצירופים שלו. ללחם את הצירופים, כל דבר שצירופים שלו. על ידי אותה צירופים שנמצאים בתוך הלחם הזה, מוצא פי השם יחיה האדם. מוצא פי השם, מה שהשם הוציא מפי. בזמן בריאת העולם על כל דבר ודבר היה, אמנם יש עשרה מאמרות, אומר הבעל שם טוב, אומר בעל התניא, אבל זה מתחלק לניצוצות לכל החלקים שבבריאה. לכל דבר יש ניצוצות קדושה שהם יצאו מאותן אותיות שבהן מחזיקים אותה. כשאתה אוכל זה נכנס לנשמה וזה מחיה את הנשמה. וואו, מתי להתבונן?